אז מה קורה חברים, היום נשחק בגרייס, מי שמכיר את המוד הזה. זה מוד מעניין מאוד, כן. יצא לו אפדייט גם, ואני עוד לא שיחקתי בו, אז היום נשחק ביחד. אז היום נשחק ביחד, אז מה שעושים זה צריך, מי שמכיר את זה שלא צריך פשוט לעבור דלתות, כאילו כמו דורס, כמו שאמרתי לכם, כי לא סתם קוראים לו דלתות. זה מוד די חדש, זה מוד כיף, שמחו עליי. גם מי שלא יודע, בסרטון הקודם עצמי, וזה בזכותכם, בזכות כל הצופים שלי, שאתם עוזרים לי גם מאוד, אפשר להגיד. בקיצור, אז זה מוד שיש בו המון פרקור. אני עוד לא אפילו יודע מה אפדייט אפשר לומר, אבל אולי בהמשך נגלה, אולי זה שלבים אחרים. מאין לי לדעת? לא, הגעתי. כאן אני אסדר את המיקרופון. בסרטון הקודם, חכו רגע, יש פה תקלה. בסרטון הקודם אני הייתי בלי מיקרופון, זה שמעתי די גרוע לכן. אבל עכשיו אפשר לשמוע אותי הרבה יותר טוב. יש עוד מעט אני מדברת באוזניות אתם הולכים לשמוע את זה באמת כאילו בין הטובות שמצאתי אולי חיים קשים סלחו עליי וגם לא סלחו עליי עוד מעט טובות שלי חיים נרדם אבל כאילו כל בואו אני אסביר גם על הדרך בכל היצור הזה. עליו זה יש מישהו כמו בדורס שאמרתי, אבל אסור להסתכל עליו, אז גם כאן כאילו העתיקו את הרעיון מכל הרעיונות של דורס, כאילו כל הרעיון של גרייס דורס, כן. הנה נקרא, אז פשוט תפשיטו בעיניים לרצפה ככה, אסור להפשיט בעיניים, זה ספוילר. זה לא כי הוא יצא הוא מפחיד ברור שיש חוץ סופים לגדרות שם אולי גם יש ודבר ומי שלא יודע
אני יודע, זה כיף לי כדי שלא נגעתי קיצור, כיף לי ברקס מבחינת, אני לא מרגיש טוב ברבורים, כי אפשר בין האחרונים כמעט, בין
17 אם אני רוצה לחודש לפחות, אני יודע זה קצת הרבה סרט, אבל אני רק יוטיובר מתחיל אז אני מתרגל בסרטים של הסרטים ואני רק רוצה שתרגלים אבל אם גם לא יאכלו אותי ואני מת, זה כיף. בקיצור, נראה לי שהבנתם את הפואנטה של המשחק, גם סיפרתי לכם הרבה סיפורים. ועכשיו בואו נעבור לעמוד של סקוויד גיים לדעתי. חכו. בואו נעבור לעמוד של סקוויד גיים, זה גם עוד כיף שניסיתי. אז בואו ננסה. כאן אסדר אפילו את המיקרופון שתוכלו לשמוע אותי יותר טוב. אופה. קיצור, בוא נעשה join a new server, אי אפשר, אוקיי? יש server for join, אוקיי, זה לא מצא לי, אז בואו פשוט נתחיל. עוד מה זה מתחיל? והמשחק הזה זרקו אותי או מישהו, אני לא יודע. זה שחקן 8. איזה שחקן אני לא רואה מרוב שיש לי את החליפה הזאת יפה. שחקן 47 אני רואה דרך גופי. אז בוא ננסה, הנה עוד 10, 9, 8 שניות מתחיל המשחק. בוא נראה איזה משחק זה. לא, אוקיי, רקמנו למיטות. מה? קופת חזיר מתמלא. טוב יאללה, בוא נראה איזה משחק זה. זה לא משחק, אוקיי. זה לא יש לו את הסטים. You will be eliminated. Those players across the finish line without being eliminated within the 5-minute playtime will pass this round. With that, let the game begin. Green light. Red light. וויפי, אמרתי, אוקיי. זה משחק קליל, עכשיו בוא נעלה על הבובלר שלה, ננסה לפחות. בקיצור, הבנתם, מי שמכיר סקוויד גיים יודע על מה המשחק הזה. אני עומד לעלות שלי כיף. אני היחידים, אוקיי, אני לא היחידים, מי זה הווירוס הזה? פאק. מה קרה לי? לא, נפלתי פול דמג'. מי זה? וואט הפאק. מה זה הסקין היפה הזה? מה זה הסקין המטורף הזה?
ילו, מה? איך קיבלתי פול דמג'? מה אני רואה? חייב לשמור על החיים שלי, אני אמות. התמלאה בכסף. לא כל כך השקעתי אולי סרטון הזה כי התחלתי אולי סרטון בבוקר. מי שרוצה פלייטיים ועוד דברים כאלה, שיכתוב, אולי אני גם אעשה פה פלייטיים ועוד מלא דברים. כי יש לי גם מלא משחקים במחשב שהכנתי בדיוק בשבילכם. הבנתי. לא רוצה לשבת כאן, לעשות על עליו. אוקיי, עיגול יצא לי. צריך פשוט ללחוץ על הנקודות, הבנתי. אסור לי למות, אני בלי חיים גם ככה. לא פאסד, איך אמורים? פאפד, נכון? אם אני לא טועה. פאף, אמורים. פלייר 11, פאף, ככה. וואי, נועם לא למות. אני מבקש ממך, אסור לך למות. אני שואל למה קראתי לי דרגון, כי הפרוט אהוב עליי בבלוקספורט או דרגון, כי בלוקספורט זה בין המודים האהובים עליי. כמו שאתם רואים, גם אני מקליט כבר גם עכשיו, כבר 18 דקות. כמו שאני מקליט תמיד, אני לא יודע, בטח כל הסרטונים שלי הוא מעל 20 דקות, כי אני אוהב לעשות... ואם אתם רוצים, אולי מתי שאני כאילו ממש יוטיובר טוב, אז נעשה משחקי צופים. אני רוצה לעשות את זה אולי פורטנייט. כאילו, בואו סטארט עשיתי לכם מה. תקשיבו, סרטון בורדסטארט אתמול, אבל מסתכל שהקלטת מסך שלי הייתה ללא שם. אני מודה, אני בא. ולמה זה בעצם אתם שואלים? אני לא יודע, פשוט זה לא עבד לי. זה כאילו, בטעות לחצתי על זה, כאילו אני עושה כאן, אני תקוע על המנורה. אני לך פשוט להסתתר כאן, אין לי בוגרה. לצאת נגדם? בסדר, מה לצאת נגדם? אני יוצא נגדם. חבוד. חבוד, יש לי כל לפים. אני לא מפחד לשמוע את מה שאני נגדם. איזה כיף. אני מת, איזה כיף. טוב, בקיצור, חבר'ה, הבנתם את המשחק. לא הצלחתי להגיע לגמר אולי, אני יודע. קצת פישלתי, אבל מי שמכיר, אנחנו עכשיו, מה אתם רוצים לעשות? אוקיי, הבטחתי לכם בפעם הקודמת שאני אסביר לכם עוד קצת בנדג'ים על דורס. אז בואו נעשה את זה עכשיו. כי חסרים המון טרנדים ברובלוקס, בקיצור. כמו שאתם זוכרים, אנחנו הפסקנו כאן. את זה אני לא הסברתי בדיוק טוב, את הבנדג' הזה. בקיצור, The Mines, בדורס פלור 2, יהיה לכם מין מכונה כזאת שאיתו אתם צריכים כאילו לפתוח דברים ולפתוח דלתות. אז בקיצור, אתם צריכים לשים את הפורצי דלת בזה, את הלוקפיק האלה בתוך המכונה. אם אתם שואלים למה, אני לא יודע, זה קצת מוזר איך זה עובד בכלל.
גם אני לא יודע, סמכו עליי, גם אני לא יודע. אוקיי, הגענו לבנדג' מסתורי, זה בנדג' מסתורי. קיצור, אתם שואלים מה זה? זה אחד הבנדג'ים שגם צריך בשבילו זמן וגם צריך בשבילו דבר. הדבר הוא צלב שאתה יכול לעצור את המפלצת, ושתיים, אתם צריכים להשיג אותו, שאיתו אתם משיגים גם את הבנדג' הזה, שזה כאילו אם יש לכם את הצלב ואם יש לכם את הזה, יהיה לכם את הבנדג' הזה, ישר שתחכו 7 דקות בערך, אז יבוא לכם מפלצת שיפלט ככה, משהו כזה. אחרי זה אתם פשוט תצטרכו כאילו לשים עליה את הצלב הזה, ואז יוריד אותה לרצפה כמו שאמרתי בפעם הקודמת. ורגע חבר'ה, יש לי חוזר לכם. אוקיי, חבר'ה, חזרתי, אוקיי. אז בקיצור, כמו שאמרתי, אתם צריכים לשים עליו את הקרוזפיקס, ואז תקבלו את זה, קרוזפיקס זה הצלב. אז אוקיי, בואו נעבור לזה כאן. כמו שאמרתי, יש לכם את הבקדור הזה, אני אראה את זה שוב במי שלא ראה, שזה שם, אני אראה לכם כניסה כזאת. ואז אתם תוכלו לקבל את זה, או שתיכנסו גם דרך זה, יש כאן את הבקדור. אז בקיצור אתם צריכים להיכנס למשחק הזה ולהשיג צלב, שאת זה אני לא יודע איך אתם עושים, או שיש גם אתגרים שאתם יכולים לעשות את זה, אבל זה ממש קשה. זה כאילו אתם צריכים לחכות טיימר גם 2 דקות בערך, וזה לא מקום לזה טיים אאוט, לחכות כמה זמן, ואז הוא יזדמן לכם, הוא מלא, ותעשו עליו פשוט הדבר הזה. זה יצאו מעצבן, אם אני אלך כאן, סתובב כאן וארים את החבר, אתם רואים כאן החייכן הזה שמסתכל לפי המצלמה שלי. אז בקיצור, אתם צריכים לעשות גם עליו את הדבר הזה, ואם לפחות לא עשיתם את זה, אתם תקבלו את זה, שזה אומר שאתם תשתו אותו, רגע אני קורא לזה לתת לו איזושהי תגובה, פנס, זה לא משנה. בקיצור, הבנתם כאן לי את הדבר הזה, אתם צריכים אוקיי, הבנתי. זה bigger day air, אתם צריכים לעשות על מישהו שקוראים לו ביגר, לא יודע, כמו גרמבל יותר נכון, את הצלב הזה, ובקיצור תבדת 151 בערך, שזה גם בדמיינס שם, ואז אתם כאילו תוכלו להשיג את הבנגל. אוקיי, אני אסביר על זה, יש שאפשר להשיג, אבל זה משקיע מאוד שאפשר למצוא אותו לשולחנות שם באמת, ואתם פשוט תוכלו כאילו כל המצח שלכם להפוך לירוק, ואז תקבלו את זה, זה לא קשה, אז זה לא קשה בכלל, וזה קשה להשיג. יש עוד משהו בנדל כזה שמשמיע איך למישהו וענה לכם, אני רוצה את זה אצל אנשים, ואתם להיכנס, אני אמצא את זה איפשהו. אז בקיצור, אתם צריכים למצוא דבר קטן כזה, שזה ורוד, שאם אתם לוחצים עליו ושורדים את המפלצת שיוצא לכם,
אז אתם פשוט מקבלים בנדג' כזה צבעוני יפה, שזה אחד הנדירים, כי להשיג את הדבר הזה זה 1 ל-100 לפחות, לא 1 ל-100 אפילו, 1 ל-200 אפשר להגיד. אז בקיצור, יש לנו את הבנדג' הבא, שזה... אוקיי, זה. בקיצור, אתם צריכים להשיג רווייב, שזה עוד חיים, שיש לי את זה כאן למעלה בצד, ואתם תקבלו את זה פשוט אם תחיו את עצמכם מחדש. לי אין את כל הבנדג'ים גם, בגלל שאתם צריך להשיג אותם, ויש את זה רד מיסט, שזה כאילו יש מין מפלצת ברומס, שאמרתי לכם זה נדיר להגיע לשם, זה של ה-A1000 הזה, שאמרתי לכם לסרטון הקודם, מי שלא ראה שילך לצפות. אז שם אתם יכולים לפגוש אותו, לעשות עליו את הצלב הזה, ואז כאילו, ואז ישר זה כל הבנדג'ים הם קלים רצח, הם לא כאלה קשים, אני מזכיר, הם די קלים, ואם אתם רוצים שאני אסביר לכם את כל הבנדג'ים האלה, תכתבו בתגובות. את זה אני אסביר לכם, זה מג'ק, ככה קוראים לו ג'ק, אז אתם צריכים פשוט לפגוש אותו בתוך הארון. תפתחו כל הארון שאתם רואים ואתם תפגשו אותו מתישהו, אבל לא כל הארון, זה יכול למשוך לכם זמן מלא מהמשחק. אוקיי, יש את זה, שזה אתם פשוט תפתחו את הארון, ואז אם תישארו בו הרבה זמן ותהיו בתוכו, אז זה פשוט יוציא אתכם ישר, אתם יכולים, זה יביא לכם נזק קצת, אבל אתם תקבלו את זה ישר שתעשו את זה, זה קל. זה כמו שאמרתי, בדמיינס, במערות שם, אתם תפגשו אותו על התקרות, הוא מצטמק כלפכם על הפנים, ואתם תקבלו את זה, ויש גם את זה שזה חברים שלכם עוזרים לכם להוציא אותו מהפנים, או שאתם עוזרים לחברים שלכם. זה אירו, זה דמות מלחיצה שתבוא לכם מתישהו מאחורה, ואם יש לכם איזה באג, תתקנת אותו ישר. אז אתם פשוט נותנים לג'ף, שהוא יכול ללכת לקולג', שזה איזשהו נראה לי בארצות הברית, בית ספר שם, ללמוד, אתם יודעים, ותתנו לו טיפ כדי שיהיה לו שאיפות טובות לחיים. טיפ. בקיצור, זה יהיה שאתם קונים ממנו משהו, לג'ק הזה, שאתם תפגשו אותו בדלת 59 אחרי האפדייט, כן? מי שעושה את זה עוד לפני, אז בדרך יודע שזה בדלת 50, והנה הבנדג' הזה שדיברתי, אתם רואים אצל האישה הזאת, יש טריי לא אין אירו, שגם אותו אי אפשר להשיג, אלא אם כן אי אפשר לראות אותו, אלא אם כן אתם משיגים את הדבר הצהוב הזה, הסגול הזה, הקטן, וחבר'ה, אני מקווה שנתנו מהסרטון הזה, למרות שלא כל כך השקעתי אותו בודק, הוא עבר כבר חצי שעה. אני מקווה שנהנתם, ויאללה ביי.